I'm honored to invite our next speaker, Major Chaim Otmezgin. Chaim serves in the reserve as a data collection officer in the National Rescue Unit of the On Front Command and in citizenship as the commander of the Special Unit of Zappa. Chaim was recruited to the unit at 6:45 a.m. and arrived at the party around 9 p.m. when there were only a few terrorists in the area. Chaim, thank you, Toda Rabba, for being with us. חברות וחברים של מכבי העולמי, אני מודה לכם כאזרח ישראלי על זה שאתם מפנים מהזמן שלכם ומתכנסים לשבת יחד לשמוע ולהיות איתנו בחוויה שאנחנו עוברים כאן, חוויה היסטורית. בשביל אוקטובר אני הייתי חתן תורה, הייתי אמור ללכת לבית כנסת, היו לי הרבה אורחים בבית. בשעה 6:42 קיבלתי טלפון מהיחידה שלי, יחידת החילוץ הארצית של פיקוד העורף, ומקפיצים אותי ליחידה. אני מתארגן מהר, אני עובר על כל השלבים של להבין מהר מאוד שמדובר במלחמה, ומחג אני מיד עולה על מדים ומגיע לבסיס. היחידה שלי, ההתמחות שלה זה חילוץ של אנשים מאתרי ארץ, והמוכנות שלנו הייתה לבדוק את כל הכלים ואת כל הציוד, אם ייפול טיל שנוכל להגיע ולחלץ. עד השעה 7:00. 7:00 אני מקבל טלפון מחבר, קצין בדרום, שואל אותי, חיים, תוך כמה זמן גופה מרחיקה. אני מקשיב לקול שלו בטלפון ואני מבין שהוא בסערה, שובר עליו משהו, אני אומר לו, משה, למה אתה שואל את השאלה הזאת? האם אתה מאמן חיילים? האם אתה מתמודד עם איזו סיטואציה? שתף אותי. אומר לי משה, אני נמצא ביער, קוראים לזה המסיבה, יש כאן מעל 125 גופות, במצב קשה, אני לא יודע מה לעשות, ללא המספר הסופי, אני התבלבלתי בספירה, יש יותר, אני חייב עזרה. אני מנסה להבין מה קורה, כי בתקשורת דיברו על 20 הרוגים, 30 הרוגים, עדיין לא ידעו את היקף ההרוגים, או לא פרסמו את היקף ההרוגים, והוא מראה לי וידאו ממה שקורה שם, ואני מבין, אני שואל אותו, ומה עם המפקדים שלך? הוא אומר לי, כולם יורים פה, יש פה מלחמה, יש פה מחבלים, יש פה פצמרים, דרכו לי את המשימה, ואמרו לי, תמצא פתרון, והוא פונה אליי, בגלל שיש לי גם כובע צבאי וגם כובע של מפקד יחידות מיוחדות של זקה, והוא מבקש את העזרה שלי. אני מרים טלפון למפקד שלי ואני אומר לו כך וכך האירוע, אני חושב שהיחידה שלנו יכולה לטפל בעניין, הוא עושה כמה טלפונים ואנחנו יוצאים בדרך, מגיעים למפקד. כולכם שמעתם בצורה כזאת או אחרת על האסון, הרבה הרוגים. אני לא כאן כדי לספר לכם את מה שאתם. אני כאן כדי לתת לכם כלים לענות לכל אלו שמעיזים להטיל ספק בזכות שלנו להגן על עצמנו. אני כאן כדי לתת לכם את הכלים לענות לאלו שחושבים שאנחנו נלחמים בחפים מפשע. אני כאן כדי להסביר שאנחנו נלחמים למען אזרחי עזה החפים מפשע, להציל אותם באנשים שנמצאים מתוכם. וזה אני אעשה באמצעות שיתוף של קצת מהדברים שאני ראיתי בעיניים, שאני נגעתי בידיים, לא אחד, לא עשר וגם לא מאה. אני טיפלתי בשבוע הראשון של 7 באוקטובר במעל 600 גופות של אזרחים יהודים או ישראלים, אחר כך קרוב ל-500 נוספים של מחבלים, גם אותם אספנו. אני רוצה לספר לכם
שאנחנו אנשי מקצוע, אנחנו מגיעים לאירועים מהסוג הזה ועובדים כמו מכונים. לפני שנה וחצי, פחות משנה וחצי, שנה וקצת, היינו בטורקיה ברעידת אדמה. עשרות אלפי הרוגים, היינו בעיניים, התמודדנו, זה כואב. אבל אנחנו אנשי מקצוע, אנחנו יודעים להתמודד ולתת את השירות והעזרה והכבוד לגוף האדם גם לאחר מותו וכמובן לשמור כל משפחה. מה שראינו כאן זה לא היה דומה לשום דבר אחר שראינו בעולם, ואני 30 שנה רואה גופות, 30 שנה אני מתנדב בזקה, 30 שנה אני רואה מקרה מוות בלתי טבעיים בארץ ובעולם, באסונות, באירועי טרור ובאירועי טבע. מה שראיתי כאן לא דומה לשום דבר. מה שראיתי כאן זה לא אנשים שבאו לנצח, זה אנשים שבאו להשחית, זה אנשים שבאו לרמוס, זה אנשים שבאו לחלל כל ערך אנושי, ובעיקר במה שקשור לערך הנושא. הם באו עם כלי נשק, רובה וידיים. ברובה הם ירו מטווח אפס, לא לפני שהם פגעו גם בידיים, אותם הם שלחו לבגדים של אותם צעירות בגיל של הבת שלי. אותם הם שלחו לגוף של אותם נשים ונערות שהייתה מספיק צעקה אחת כדי להכניע אותם, אבל הם לא באו לנצח. הם באו להשפיל. הם עשו את זה בכל מקום. הם עשו את זה במסיבה. הם עשו את זה בפרדסים של האנשים שנמלטו לתוך הפרדסים. הם עשו את זה בקיבוצים. הם עשו את זה בדרכים. זו הייתה שיטת העבודה שלהם. זו תורת הלחימה שלהם. אתה מגיע. אם אין לך זמן, תהרוג. אם יש לך קצת יותר זמן, תיגע. תיגע במקומות אינטימיים של גברים, של נשים. אם יש לך יותר זמן, תשרוף. גם החומר בעירה שהם שפכו, יש לי תמונות שאני צילמתי שהם שפכו אותם על חומרים, על אזורים מסוימים בגוף. בחלק של הראש והחזה, בחלק של המותניים והמפצעה. הם לא הסתפקו בלראות כדי להרוג. אחרי או לפני שהם הרגו, הם ירו באופן שיטתי לנשים בין הרגליים. הם הורידו בגדים. לא מאמין שאפשר להנות בסיטואציה כזאת. אבל הם לא באו להנות. זה הנשק שלהם. זו תורת הלחימה שלהם. להפר כל כלל אנושי. אני מבין את אלו שלא מאמינים לסיפורים שלנו. שכל אנושי לא יכול להקל ולהכיל כאלה סיפורים. אבל אני ראיתי, אני נגעתי, אני צילמתי, אני גם הראיתי את זה לחוקרים של האום, והם נתנו תוקף לתמונות האלו ולעובדות שמשתקעות מהתמונות האלו. ואת זה אתם צריכים לדעת. אתם יכולים להגיד בכל מקום בעולם בו אתם נמצאים. אני דיברתי עם מי שראה את זה, אני דיברתי עם מי שאסף את זה בידיים, אני דיברתי עם מי שצילם והראה את התמונות לאום ולמשטרה ולכל גורמי ההסברה, והסיפורים הם אמת. אני בידיים שלי הייתי צריך להוריד חצאית למישהי שהרים אולי את החצאית, הוריד אולי את התחתונים וירו בה בין הרגליים. אני הייתי צריך לחסות לגוף עליון של בחורה בגיל של שנות ה-20, שירו בה באוזן מטווח אפס, שחטו אותה בגרון והפשילו לה את הבגדים. אני אספתי את אנשים בפרדס שברחו מהרכב שלהם ורדפו אחריהם 300 מטר לתוך הפרדס, הגיעו אליהם. אין לי וידאו של מה שהיה שם. אבל יש לי וידאו שהן שוכבות עם הפנים לקרקע, עם רגליים מפוסקות, מכנס ארוך קרוע עד המפצעה, ומפצעה מדממת מירי. זה לא אותם אנשים של המסיבה, זה מישהו אחר. אני אספתי את האישה שמצאנו בקיבוץ אחרי כמה ימים, שהייתה ערומה לגמרי. מישהו הוריד לה את הבגדים.
תקעו למסמרים. כן, איפה שאתם חושבים. תקעו לסכין. איפה שאתם חושבים. זה מצולם. אתם מדברים איתי. אני אומר לכם, אתם חייבים להיות חלק מהמלחמה שלנו. אתם לא יכולים לסיים את השיחה הזאת ולהגיד מסכנים, או צריך לעזור להם. אתם צריכים להגיד, אנחנו חלק ממאבק ההסברה הבינלאומי שמסביר לעולם שהמלחמה שלנו היא נגד אותם רוצחים שגרים יחד עם האנשים שחפים מפשע גם בעד. אותם אנשים צריכים רק כרטיס טיסה של $400 לאירופה, $700 לארצות הברית, כדי להגיע אליכם, כן אליכם, אליכם. אם משהו לא ימצא חן ביניהם, הם יגיעו אליכם בכרטיס טיסה, את הסכין הם לא יביאו בטרולי. את הסכין הם ייקחו מהבית שלכם. את זה העולם צריך להבין, עכשיו הם על הגדר שלנו. הם מאוד מאוד יכולים להיות על הגדר של כל מקום. אלו אנשים, הם לא אנשים, הם תתי אדם. הם יותר גרועים מחיה, חיה טורפת כדי לאכול. הם טרפו מתוך תפיסה אסלאמית רדיקלית, מתוך קיצוניות וטירוף בלתי נשלט. את הסיפור הזה אתם צריכים להביא לעוד. אני חוסך מכם עוד תיאורים על גופות הידיים שינגעו והעיניים שיראו והטלפון שלי. אבל אני מתחנן אליכם. אני הבטחתי שהייתי מעל הגופות שבהם טיפלתי. שאת השפתיים האלו שהפסיקו לדבר, אני אדבר בשמם. אני אצעק את הצעקה שלהם. ואתם, הדרך שלי לעשות את זה, כל אחד במקום שלי. אל תחשבו מה אני יכול להשפיע. מספיק שתספרו על השיחה. מספיק שתאספו חומר ותדעו שהוא אמיתי ותדעו שהוא אמת. מספיק שתקפו להיגיון של האנשים ותקבלו את זה שהם לא מעטים את זה כי הם אנושיים, אבל התרחשו כאן דברים לא יפים. אם אתם תעשו את זה, אני אקיים את החלק שלי שהבטחתי לאותם נרצחים ונרצחות לצעוק את הצעקה שלהם בעולם, לעולם לא נפתח, די לשם. חיים, תודה רבה על העדות והדברים הקשים, באמת גם לא ברור מאליו, אנחנו יודעים שגם כל פעם נספר את זה מחדש, זה תעצומות נפש, אנחנו מודים לך מאוד, והיה לנו מאוד מאוד חשוב שאתה תהיה חלק ממפגש הזום העולמי הזה שלנו. תודה רבה. תודה רבה, חיים.